אנחנו נמצאים באחת השכונות הצפוניות של העיר עזה, חטיבה 261, 7007, צוות ילובסקי. יצאנו בימים האחרונים לסריקות במבנים האלו, מבני מגורים עם כמה קומות. זה מה שאנחנו רואים בקומה הראשונה, מפתרה, לכאורה משהו שנראה תמים ולא מחשיד, אבל הרבה מאוד ארגזים של אונר"א. רוב הארגזים של אונר"א נמצאים בחדר הזה, על כל מה שאתם רואים, עושה לו חוץ את כל הארגזים של אונר"א, וזה מה שאנחנו רואים, יש כאן 110 רקטות גרד ל-10 קילומטר, ראשי נפץ מטענים, הכל מוכן לשיגור לישראל, לאשקלון, והכל בתוך שכונת מגורים צפופה. לאחר סריקות באיתור נמצא כאן בחדר ילדים, כמו שניתן לראות, קרמי, שלושה וסטים, איש המדים, שלוקר, תחבושות אישיות, מחסניות, סכינים, שם יש חלקים של נשק, פה יש מסמכים מודיעיניים, דיסקים וכרטיסי זיכרון. כל זה נמצא בחדר ילדים, במיטות ובארונות.